הייתה ישיבה אחת גדולה, שכולה ניצלה בשואה, כולה כולה. ושם היו גדולי עולם התורה של אירופה, קוראו זה ישיבת מיר. ושם כמעט אף אחד לא עזב את הדת, אולי אף אחד ממש. וסיפרו התלמידים למה. היה שם יהודי חכם גדול, חכם גדול. בעל מושג גדול, משגיח, קראו לו רב ירוחם. והוא בשיחות שלו הביל מלשון הבל את כל העולם, את כל החוכמות שלהם, את כל ההתנהגות שלהם, את כל הוולגריות, עד שבן אדם לא קנה בהם. למה בן אדם ערק מהתורה אל עולם החילוניות, הסוציאליזם, הציוניזם, לא משנה מה? כי הוא חי ברגש נחיתות. אנחנו בחושך, הם באור. המגיע רב ירוחם מצליח להראות לכולם, לא, אנחנו באור, הם בחושך. ואת זה עשה מאוחר יותר רבינו החזון איש בארץ ישראל, שגם היא עמדה על סף כיליון רוחני. הצליח אותו איש קטן, חלש, בלי ממסד, בלי עוזרים, בלי מזכירים, לבנות את כל עולם התורה. על ידי הראייה האמיתית, בואו תראו באמת, הוא הפשיט מהם את הקליפות, הפשיט מהם את התחפושות, והראה מהי האמת, איפה האור האמיתי מצוי, איפה המוסר האמיתי מצוי, איפה מצוי המנהיגות האמיתית, אמיתית, ולא מנהיגות צבועה ומניפוליסטית. איפה? זה מה שהחזיר את הגלגל. זה מה שקרה בחנוכה. ולכן, מסביר מהר"ל, באו חכמים ונתנו את הסמל של הנס באור, בנר. להראות שזה מה שחשוב כאן במאבק. זה לא היה מאבק על עצמאות ולא על דגל ולא על כל מיני חיצונים. היה מאבק עצום על המהות האמיתית, על הפנימיות. מהו האדם ומי הוא האדם? מה הם החיים ואיך הם צריכים לראות? וזה מאבק שנמשך גם היום וימשך עד העולם ועד. עד הניצחון הסופי. הניצחון הסופי יהיה רק ולו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה לשם המלוכה. האור הזה יסלק את כל החושך, האור הזה יאיר את עיניהם של אחינו כולם, האור הזה יביא לנו את בית המקדש חזרה, כמו שהביא לחשמונאים באותה תקופה. אמן.